דמיינו את עצמכם בעגלה רתומה לסוסים דוהרים בין שדות ויערות אבותים בדרך מלאה באתגרים. אך אל דאגה, עם אמונה, סייעתא דשמיא וחברים טובים, תצליחו להגיע בשלום אל היעד. מי שמגיע ראשון לרבי אחרי שבועיים של הליכה, הוא המנצח המאושר. ערבבו היטב את הקלפים. חלקו 5 קלפים לכל שחקן. שאר הקלפים הם הקופה שלנו. קחו קלף חדש מהקופה. עכשיו יש לכם 6 קלפים ביד. בחרו אחד מהם כדי להתחיל את המסע עם קלף אדמו"ר. להתקדם עם קלף שעות הליכה. לנסות לעצור חבר עם קלף הפרעה. להתגונן עם קלף סייעתא דשמיא. להגן על עצמכם עם קלף שמירה עליונה. לעזור לחבר עם קלף אהבת ישראל. אין בידכם קלף מתאים? השליכו אחד למחסן וסיימו את התור. קלפי אדמו"ר, ההתחלה של המסע. קלפי שעות הליכה, ככה מתקדמים. קלפי הפרעה, שודדים, אריות, בוץ ועוד הרפתקאות. קלפי סייעתא דשמיא, עזרה משמיים להתגבר על הפרעות. קלפי שמירה עליונה, הגנה מיוחדת. קלפי אהבת ישראל, לעזור לחברים ולהתקדם יחד. אז קדימה, צאו אל המסע, אל תרתעו ממכשולים, זכרו, כל צעד מקרב אתכם אל היעד. בהצלחה. לחיים, מוצר טוב מבית טוב.